אחד חיפש חניה בלב ירושלים. הוא חיפש וחיפש וחיפש ולא מצא. הוא ראה שהשעון ממשיך לתקתק, פספס פגישה מאוד חשובה. הוא מחליט לפנות לבורא העולם, והוא אומר, ריבונו של עולם, בבקשה, בבקשה, תעזור לי למצוא חניה, אני פה כבר כל כך הרבה זמן. אני מבטיח שאם תעזור לי למצוא עכשיו חניה, אני מתפלל ממחר. כל התפילות, שחרית, מנחה, ערבית, גם תפילין, פשוט הכל, בבקשה, תעזור לי למצוא חניה. פתאום הוא רואה שרכב יוצא מהחניה ממש לידו. הוא חוזר בו ואומר ריבונו של עולם, סליחה, ריבונו של עולם, תבטא את ההבטחה שלי, אני בדיוק יצא פה רכב ובצירוף מקרים, הכל טוב, הסתדרתי לבד, תודה רבה. הנושא של בת המצווה שלי הוא תפילה, בגלל הקשר של השם שלי, חנה, לתפילה. תפילת חנה. יצאתי להתרשם, לפגוש, לשוחח עם כמה אנשים מאוד מיוחדים ולשמוע מהם על התפילה המיוחדת שלהם. דבר ראשון, אני רוצה להודות לך על כל העבודה הקדושה שאת עושה למעננו ולמען כל עם ישראל. אפשר לשאול אותך שאלה קטנה? בטח. מה זה בשבילך תפילה? זה הדרך שלי להביע את מה שאתה מרגיש במילים שלא תמיד יש לנו איך למצוא, ולפעמים כשאתה קורא גם דרך הסידור, אז אתה מבקש דברים שלא היית חושב לבקש אותם. תודה רבה. שלום רב הכותל, הרב שמואל רבינוב. ידוע שכיום הכותל הוא המקום הכי מקודש שאפשר להתפלל בו. האם תוכל לספר לנו קצת על הכותל, אם זה על האנשים שמגיעים פה מדי יום להתפלל, או על השגרה היומיומית? את יודעת למה הכותל הוא מקום כל כך מקודש? למה הוא מקום של תפילה? אני אספר לך. יעקב אבינו חלם את החלום שלו שכתוב בתורה, פה, על הר הבית. ובחלום הזה הוא ראה סולם מוצב ארצה, הבסיס שלו כאן. והוא מגיע עד השמיים. הוא אמר, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. לכן שאת זכית להיות שליחה בסרביה, וגם בית הכנסת בסרביה. לאיפה הכיוון שלו? לכיוון הכותל. נכון, כי פה זה שער השמיים. פה עולות כל התפילות. 24 שעות, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה. אין פה רגע אחד שאין פה יהודים שמתפללים. וואו. כל פעם אני מתרגש, אני מגיע לפה כל יום. המקום הזה מאחד יהודים מכל קצווי תבל. זה לא רק לאנשים שגרים פה בארץ ישראל, גם אנשים מכל מקום שבעולם. מהו היום במהלך השנה שבו הכותל הכי עמוס והכי מיוחד? אני חושב שבליל ערב יום הכיפורים יש פה בכותל עשרות ומאות אלפים שבאים להגיד סליחות, וכולם מתחברים למשהו אחד עמוק, לבקש מהקדוש ברוך הוא כתיבה וחתימה טובה. אין דבר יותר גדול מזה. האם זכור לרב איזה סיפור מרגש מיוחד שקרה פה בכותל בשנים האחרונות שקשור לתפילה או בכלל? אני באתי פעם בשעת לילה מאוחרת, באתי לתפילת ערבית, ועמד לידי יהודי, והיה נראה לבוש מאוד יפה, ובוכה מאוד. ניגשתי אליו אחרי התפילה, שאלתי אותו, אתה בוכה? אולי אני יכול לעזור לך, מה קרה? אז הוא אמר לי, אני חיתנתי את הילד האחרון שלי. באתי מהחתונה לפה, כדי להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. תמיד באתי כל החיים לבקש מהקדוש ברוך הוא, אני צריך את זה, אני צריך את זה, אני צריך את זה. באתי היום לתפילה טהורה, להגיד לך ריבונו של עולם, מזמור לתודה. עמדתי ובכיתי, ולא זוכר את עצמי בוכה כל כך, כדי שאני אומר, בשעה שאני אומר לקדוש ברוך הוא תודה. מהתפילה הזאת התרגשתי. אז את חוגגת עכשיו בת מצווה. תזכרי גם תמיד לומר לקדוש ברוך הוא תודה. זכית לגדול אצל הורים שהם שליחים של הרבי. זכית באמת לקדש שם שמיים. זאת זכות. זכות שהקדוש ברוך הוא נתן לך. תבקשי מהקדוש ברוך הוא שייתן לך כוח להיות גם את ממשיכה את אותה מורשת, וגם להגיד לו תודה על הזכות שנפלה בחלקך. תודה רבה. שיהיה לך מזל טוב. תודה רבה. שלום דניאל, היקרה. את נמצאת בשבי, בכל הפחד והקושי והייאוש.
מאיפה בא לך הכוח והרצון הזה להתפלל? אני אלך אחורה עוד קצת ל7 באוקטובר, מהרגע שקיבלנו הודעה ב7:10 בבוקר על חדירת מחבלים לקיבוץ. תפסתי את הבת שלי אמיליה, על הרצפה אני מחבקת אותה, ובתנועות תפילה. במשך שעות יוצא לי משפט אחד מהפה, הקדוש ברוך הוא תציל אותנו, תציל אותנו, הקדוש ברוך הוא תציל אותנו. באותו היום פרצו לנו לבית, ירו עלינו, חטפו אותנו, חטפו ילדה מהידיים שלי, עיקו אותי בדרך. אבל הנה, שרדנו הכל. ושם בשבי, אין על מי לסמוך, והחירות שלך נשללת לחלוטין. אני חושבת שאני האמנתי בכוחה של תפילה, וגם תמיד אמרו לי שהוא מקשיב לקולות של ילדים קטנים. קודם כל הייתי פותחת ואומרת, תקשיב לקול של ילדה קטנה, והייתי נושאת את התפילה, וכל משפט הייתי מבקשת שהיא תחזור עליו, ואני הייתי אומרת את התפילה ומבקשת שיציל אותנו, שיעזור לנו לשרוד את הימים. אני חוגגת בת מצווה עוד מעט, והנושא של החגיגה הוא תפילה. מה המסר שהיית רוצה להעביר לאנשים ובכלל בנוגע לתפילה? אני חושבת שזה הדבר היחיד שחיזק אותי ונתן לי תקווה, כי אני האמנתי שלא יכול להיות שעברנו את כל מה שעברנו באותו היום, והגענו עד כאן, ואנחנו נמצא את מותנו כאן. לא יכול להיות. אז נכון, זו תקופה קשה, וזה רע מאוד, אבל אנחנו נמצא מכאן. איך בעצם נראית התפילה בשבי? זה פשוט למצוא איזשהו זמן ביום, של איזשהו שקט, של איזושהי התבוננות פנימית, ולקחת את הילדה לידי, שגם ממילא היא רוב הזמן לידי, ולהתכנס למקום הזה של תפילה. אף פעם אין איזשהו מלל קבוע, אבל הוא תמיד כן, ועוסק ברצון שלנו לשרוד, להינצל מהתופת, מהגיהנום הזה שהיינו בו מתחת לאדמה, 30-40 מטר מתחת לאדמה. ושאולי הכוח הזה של התפילה, שהוא באמת, שהוא כוח מאוד חזק, יבקע את יודעת, את מעמקי האדמה. תודה רבה דניאל היקרה, חיזקת אותנו מאוד. אני רוצה להגיש לך מתנה קטנה. אז חמודה, תודה רבה. לדניאל אלוני היקרה, שי צנוע, סידור תפילה נשי, על התפילות שניסו בחשיכה ועל תפילות העתיד, באורה ותקווה רק לימים טובים. חני ומקמצקי. בלגרד, סרביה. הסיפור שלי, אני חושבת שהוא באמת יוצא דופן. הייתי ערב קודם בבית הכנסת בקיבוץ, מה אני לא מרבה לעשות. היה מאוד שמח ורקדו, וזהו, חזרתי הביתה, 6:30 בבוקר, התעוררתי להזעקה שאנחנו מכירים, אבל משהו לא נשמע רגיל ולא נשמע שגרתי, ואני כבר כמה חודשים טובים, אני אומרת שכשיהיה לי זמן, אני אשב כבר בשקט, אני פשוט אפתח מחברת, ואני אעשה את רשימת הניסים שקראו לי ב-48 שעות האלה, כי מבחינתי כל דקה היה בנס. ושלקחתי מים זה לא ברור מאליו, אף פעם קודם לא לקחתי מים. ושזרקתי לממד איזו שמיכה כזאת עבה וטובה. ושהיה לי מנעול שכשהודיעו שהגיעו מחבלים לנעול את הדלתות, בעצם רוב החברים לא יכלו לנעול את הדלתות כי אין מנעול בדלתות של הממד. אני נעלתי והתיישבתי. בינתיים אני החלטתי לא להישאב לתוך הפחד כי זה פחד מטורף. נזכרתי שיש לי בממד ערכה כזאת שיש שם הרבי מלובביץ', תמונה שלו,
וספר קטן של תהילים שהבת שלי קנתה לי. פעם יש לי בת חבדית, ויצא לי מנטרה. זה לא משהו שאני אמרתי את זה פעם בצורה כזאת, זה פשוט יצא, והמשכתי ואמרתי את זה לאורך בערך 40 שעות כמעט כל הזמן. וזה הלך ככה. אני מוגנת, אני מוגנת, אני מוגנת. תודה לך, השם הקדוש ברוך הוא, ולמלאכים שלך. תודה שאתם שומרים עליי. תודה לך, רבי מלובביץ', ולכל החסידים שלך בכל העולם שמתפללים בשבילי. אני מוגנת, אני מוגנת. תודה, אני מוגנת. אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים, פעם אחרי פעם. עצם האמירה החוזרת, משהו יצר באמת איזו תחושה של כוח שאני הרגשתי ביטחון שאני יכולה לעמוד בזה, אני בסדר. בהתחלה אני שומעת דיבורים וצעקות בערבית. אני שומעת מתעסקים עם הדלת של הממ"ד. קדחו לי בדלת, ניסו לפוצץ, אני לא יודעת, לא נפתחה הדלת, ואני יושבת שם. התחושה היא איומה, זאת אומרת, אלמלא המנטרה הזאת שהחזיקה אותי, אני הייתי מתפרקת. זה פחד מוות נוראי. ומה שאני יודעת בדיעבד, 12 מחבלים התבצרו בבית שלי. כל הכוחות שהיו באזור ניסו לחסל אותם. לא הצליחו להרוג אותם. אני רואה שבוקע קצת אור מהחלון של הממ"ד, אז אני מבינה שבוקר. לא ידעתי איזה בוקר. אמרתי לעצמי שאין לי ברירה. אם אני נשארת בפנים, אני לא אשאר בחיים. הרגשתי כבר שאין לי כוחות, אני מביטה החוצה. אני לא מבינה. אני בהלם. אני לא מבינה איפה אני. הרגשתי שאם אני אפתח את הדלת, אז כל הבית יקרוס עליי. אני יחפה, ומה שעשיתי, את השמיכה שהבאתי, זרקתי החוצה, מחוץ לחלון, קפצתי. תודה רבה, פרח יקרה. חיזקת אותנו מאוד. אני רוצה להגיש לך מתנה קטנה. וואו, אז מתרגשת. תודה רבה. מתוקה. זוכרים את ההוא שחיפש חנייה מההתחלה? הוא מצא, וגם אני, כל יום. ועכשיו אני רוצה שגם אתם. אני חנה, ואם תוסיפו לשם שלי היי או יוד, זה יהפוך לחנייה. כבר דיברנו רבות על השם שלי, אבל הנה עוד משהו קטן לקראת סיום. התפילה היא כמו חנייה, כמו זמן של עצירה משטף היום, זמן של התבוננות, זמן של התנת כוחות, כמו הרכבים ההיברידיים והמשוכללים שיש לנו כיום. אנחנו חייבים את זה לעצמנו, לנשמתנו ולקשר שלנו עם בורא עולם. בניגוד לחנייה בלב בלגרד או בירושלים, שבשבילה צריך לחפש זמן רב ובסופו של דבר לשלם לא מעט. התפילה היא ללא עלות, היא נמצאת בתוכנו פנימה, וכל מה שאנחנו צריכות לעשות זה רק למצוא זמן, לפתוח סידור ולהתפלל. התפילה נמצאת בתוכנו, בתוכי, בליבי, בליבך, בתוכך, אצלך ואצלך.